ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה ואת הכוכבים. בתחילה אמר את שני המאורות הגדולים, אחר כך הוא אומר את המאור הגדול ואת המאור הקטן. לפי פשט הדברים, השמש והירח מכדור הארץ נראים באותו גודל, אף על פי שההבדל ביניהם הוא עצום. השמש גדולה פי 400 מהירח. אז מדוע מכאן הם נראים באותו גודל? כי המרחק של השמש מכדור הארץ הוא פי 400 מהמרחק של הירח מכדור הארץ. דבר מאוד מעניין. אז התורה אומרת, שלא תתבלבל, אז לא היו כלי מדידה להכיר מרחקים. את המאור הגדול לממשלת היום. תדע לך, מה שאתה רואה ביום זה לא אותו גודל של הירח. גם אם זה נראה לך אותו דבר מכדור הארץ, אבל תדע שזה גדול וזה קטן. המאור הקטן לממשלת הלילה, שזה בעצם הירח. אבל המעניין הוא, חז"ל אומרים שבתחילה היו שניהם גדולים. הירח בעברו היה שמש. אבל הקדוש ברוך הוא נתן הוראה לירח שיתקבע ויצטמק, יצטמצם, לכי ומעתי את עצמך, כך לשון חז"ל. כתוב שהלבנה באה והתלוננה לפני הקדוש ברוך הוא, אין שני מלכים משתמשים בכתר אחד. איך יכול להיות שגם אני וגם השמש באותו גודל? אמר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, לכי תצמצמי את עצמך, תקטיני את עצמך. צריך להבין את העומק שבדברים, מה פירוש שהירח בא ומדבר. בזוהר יש סודות הרבה יותר עמוקים מהעניין הזה. לא ניכנס לרובד של הסוד, אנחנו מדברים כעת על אסטרונומיה. חז"ל אומרים, תדע לך, שהירח בעבר היה שמש שקבע, הצטמק, הפך להיות ירח. אם היינו אומרים את העניין הזה למדענים, לאסטרונומים, מראים להם את דברי חז"ל לפני 100, 200 שנה, אפילו 50 שנה, היו לועגים לנו. רק לפני עשרות שנים בודדות התברר לחוקרים שבאמת הירח בתחילתו היה כוכב של אש. לפנינו השמש, זוהי תמונה, צילום של השמש. כאן אנחנו רואים את הירח בעת שהיה בעל אור עצמי על פי עיבוד ממוחשב בפרסומי נאסא, שכך הירח היה נראה בתחילה, בדיוק כדברי חז"ל. קרה משהו שם, לאט לאט הירח הצטנן והתקרר, עד שהוא נראה כפי שהוא נראה לנו היום מכדור הארץ, כוכב חשוך מקבל את אורו מהשמש ומאיר לכדור הארץ. זוהי דוגמה נוספת, עד כמה כשרואים בדברי חז"ל נתונים שנוגעים למדע, לאסטרונומיה, דברים שבעולם המדע מתייחסים בזלזול, אבל זה אומר שהם עדיין נמצאים מאחור. אבל יש בזה גם מוסר השכל גדול לאדם, מעבר לעניין האסטרונומי. לפעמים יש לאדם קנאה בחברו, והוא היה מאוד רוצה שלשני יהיה פחות ממנו. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. בספר חובות הלבבות אומר שהיה אדם אחד שהמלך ידע שהוא עם קנאה עצומה. הוא לא מסוגל שלמישהו אחר יהיה יותר ממנו. המלך בשביל האתגר קרא לו ואמר לו, תבקש ממני, אני מלך, יכול לספק לך כל מה שתרצה. אבל אתה רואה את החבר שלך? הוא יקבל כפול ממך. אומר חובות הלבבות, לאחר יומיים בא למלך, אמר לו שהוא החליט שהוא רוצה שהמלך יוציא לו עין אחת. מביא את זה כדוגמה עד כמה הקנאה יכולה להוציא את האדם מדעתו. התורה מלמדת אותנו, כשיש שניים, כמו שמש וירח, באותה מדרגה, והאחד מקנה בחברו, בסופו של דבר יכול להזיק לעצמו. לעומת זאת, אדם שהוא טוב עין, כתוב שטוב עין הוא יבורך. כשאדם טוב עין רוצה שיהיה טוב לאחרים, מאושר ושמח בשמחתם של האחרים, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו עוד כהנה וכהנה. כי הקדוש ברוך הוא אוהב אדם כזה, יש לו עין טובה, תמיד רואה את הטוב, תמיד יודע להחמיא, לתת את המילה הטובה, הקדוש ברוך הוא שמח בו.